כזה, ג'וני לא מוסיף את הגייטמיס, לא מוסיף מיני ייצור, ויש לו 1,000 מינרלס, זה טעות, והוא יכול עכשיו לנצל את השלב הזה, יש לו יתרון עצום גם באינקאם, גם ביחידות, הוא יכול לסיים פה את הקרב, יש לו בלינק, הוא עושה קצת רס עם הבלינק, אבל אני לא חושב שזה חיובי, הוא יכול ללכת סטרייט פורד ולהיכנס, לא חושב שהוא צריך להשתמש בבלינק, אבל הוא יכול לעשות בצורה קצת יותר ישירה, מוריד לגוזר את האקספנט שזה נראה טוב מאוד בשביל ג'וני. הדרופ כמו של כל היחידות יורד והם הולכים לעשות הרבה נזק, אבל היחידות של ג'וני יורקות פה את כל העובדים וגם יום חוסם את ההתקפה הזאת. בכל זאת ג'וני עשה פה המון נזק, יש פה ניסיון של איזה וור פריזנט שהוא לא כל כך אקטיבי אצל עצמו אותם נגד מרודרס, אבל חייבים פור סקילס ויש פה איתם דה מדי פייקס והאזל צהליר ג'וני עם 2,000 מינרלס, מפספס את המייקרו, נכנס ללעיתות של הקרב ומפספס את מולטיטסקינג. גולזר נשאר פה במצב עגום מאוד. אני בתור ג'וני הייתי חושש עכשיו מאיזה אולין ובטוח שהייתי חושש מדרופס. אבל שימוש נכון של הבלינק, אם מהדרופ הזה לעשות איתם די נזק, אנחנו רואים שיפורים 1-1, עדיין עם שיפור 2 וסייסטורם בדרך. בוא נראה הערכת מצב, אינקאם. יש לנו 2,000 אינקאם מול 600 אינקאם, והאם זה אולין? זה לא אולין, איפה כל העובדים שלך? גולזר, ככה לא משחקים טרן, אתה לא משחק מגיל. אבל ג'וני מבין שזה הולך להיות אגרסיבי, כן, יש פה חפה מאוד מאוד חזקה של גולזר, צריך לעשות המון איזה כדי להישאר במשחק הזה. ג'וני עדיין לא מוסיף את הגייטוויז שיעצתי לו לסוף קודם. בוא נראה אם הוא ישלם על זה. יש פה ארבעה מדיפקס, אבל המדיפקס האלה חסרות אנרגיה, זה לא אומר שהם לא יעילות, בכל זאת יש להם רגנרציה די יפה, אבל אם אני הייתי גולצר, אני הייתי נזר מאוד עם הסטיק, מוריד לו את הגולד אקספנשן, בואו נראה אם העובדים האלה, כולם כנראה ימות. ועכשיו המצב פחות נעים בכלל בשביל ג'וני, האקספנשן של גולצר מסיים, והוא כנראה יהפוך את זה לאורביטל קומנד עכשיו. יש סטייסטורם, אבל עדיין אין אנרגיה, צריך להרחיק את הטמפלר הזה, לטמפלר הזה, וחסר 10 אנרגיה, וקדם אותם קדימה, מיסקיוב. וזה טעות מאוד גדולה, הוא מצליח להציג שמנג'ים לעשות ארקון, אבל עדיין יש פה התקפה מאוד יפה של גולזר, רק מרודוס, איפה הזלוץ, איפה זו זלוץ, והנה הזלוץ, והמון פורמס באים לעזור, אבל הקייטינג הפורף האלה של המרודוס יעשה פה המון איזה, תשתמש בבלינק שלך, תשתמש בבלינק, תשתמש אחי, הוא יכל לעשות פה יותר נזק. בקיצור, המיין של גולזר הוא מיינד אאוט, וזה מאוד מאוד חשוב, זאת אומרת שעכשיו כל ה-24 עובדים שיש לו, 24 עובדים התמקדו בבסיס אחד, אלא כן הוא רוצה גז משני הבסיסים האלה, שזה לא כל כך חכם, והתחשב לזה, לא לפחד להוריד את העובדים מהגז, אתה לא צריך, אתה לא צריך. זהו, ג'וני עכשיו מחזיר את כל העובדים לאקספנשן, ועכשיו גולזר בצרה צורה, לא יודע מה הוא עושה פה טריקים עומדים וכי ריקה. זהו, גולזר יוצא לראות מתקפה עם המרודרס 0-0 שלו, לא משופרים, אבל התקפה אחד יוצא לדרך ועוד מעט מסתיים. ג'וני עדיין עם 2,000 מינרלס, עדיין לא מוסיף מספיק גייטוויז, יש לו קצת, טוב, יש לו מספיק, אני חוזר בי, יש לו מספיק גייטוויז, אבל אין לו סנטריז, יש לו מספיק גז בשביל סנטריז, הוא צריך יותר סנטריז בשביל הפורס, הוא צריך להיות גם קייטינג, לא מהעולם הזה, יש לו עומד לבק אחת עם אנרגיה ממש משמעותית, ולינק נחמד של האור, יפה, מוריד לו את המדיבק, טוב מאוד, המדיבק סופר חשוב עוד בשלב הזה, מוריד לו עוד מדיבק, ולא מוריד לו את המדיבק ככה, הוא נעשה בלינק אחורה, וגולזר מתקדם קדימה, הוא צריך להיזהר יותר עם הסטים שלו, אין לו מספיק אנרגיה, והוא עושה שוב סטים, מנסה לעשות קייטינג, אבל הצבא הזה של גולזר כבר ייפול ולא ישרוד המתקפה הזאת, אני קודם כל נכון, נוריד גם את כל המדיבק, ולא ישיר שום דבר, בלינק טוב, ו יורד מדיבק אחד, יורד מדיבק שני, ויש קצת שאריות של הצבא של גולזר, אבל בואו נשכח את האינקאם טאב, עם 29 עובדים על בסיס אחד, זה אני כבר לא מחשיב, 29 עובדים על בסיס אחד, כן יש לו מיול, וזה כיף גדול שמעלה אותו ל-660 בערך אינקאם. ג'וני לוקח צרד מחדש, לא בגולד, למה? לא יודע. ובונה מחדש פורג'ס שנהרגו כאן בזמן שאני לא שמתי לב, אחלה עובדים, עובדים פה עושים טור ועוברים בינתיים לאקספנשן, האם השלישי שלנו מוכן? עוד לא, לאן הם הולכים? הם הולכים לשלישי, בסדר, זה תזמון, לא יודע,
אני חושב שהנקסוס יסיים לפני שהם יתחיל לעשות מיינינג. ועכשיו המשחק פתאום לא נראה כאילו הוא נגמר, וגולזר שם לנו third expansion, איפה שפעם היה האייל בלוסט טמפל, ואז בליזרד החליטו, לא, היה לנו לוסט טמפל בסטארקראפט ובברודו ובברוקראפט, עכשיו נבטל את זה. אותי זה מרגיז, אני לא חושב שצריך להיות שטר טמפל, אני צריך שצריך להיות לוסט טמפל, ובוא נראה מה קורה עם המדי וכזאתי, חצי כוח, הוריד חמישה יחידות, ג'וני צריך להתמקד על המרודרס האלה, האם הוא יתמקד על המרודרס, או האם הוא פשוט חטוף בקוקסים של זה, אין יש אופציה בתי הנכונה, אבל הנה עכשיו הוא מתמקד על המרודרס, הוא מוריד אותם, והוא שורד, יש לנו פורס אקספנשן בגול של ג'וני, ואם האקספנשן הזאת תעלה ביחד עם ה-62 מוגים שלו, יהיה במצב מצוין. גולזור מבחינתו, גולזור מבחינתו עדיין עם שיפורים אחד אחד, ושיפור נוסף לא נראה לעין עדיין. המצב לא נראה כל כך טוב בשביל גולזור, האינקאם שלו נחות משל ג'וני, על אף המיול, יש לו 32 עובדים שזה חצי, פחות מחצי מהעובדים של ג'ונס. זהו, ג'ונס נשאר פה עם 2, 4, 6, 8, 8 גייטווייז, אם זה מספיק. לא. אתה צריך עוד גייטווייז, ג'וני. פעם שנייה. לא נורא, אנחנו נסתח כרגע לג'וני ונמשיך להסתכל על הריסורסס שלו, שהם 500 ו-900. זה אומר שיכול להמשיך לייצר עוד חבר'ה כאלה שיש לו כמות מדהימה של טמפלרס, רק פה תעשה להם ספליט. לא שיש פה EMP, אז בעצם זה לא כזה חשוב, אבל יש גם הרבה פורספילד, זה יכול לחסום אותו בפורספילד ולעשות לו סייסטורם, וזה הולך להיות קל מאוד לקרב הזה. סלטים צ'אט מסתערים על המרודרס, והמרודרס מאוד חלשים נגד סלטים צ'אט. הטמפלרס מסתערים על הקרב ונהנים, ועכשיו מתחיל לעשות את הסטורם, וזה הולך להיות מכה נושא לגולזר, אני לא יודע אם יכול להתעשש מזה שני סטורמים על העומדים, הוא ידעים את הפורספילד, זה הולך להיות קטלני, ויש לנו פה ג'י-ג'י. משחק מאוד יפה של ג'וני, ג'ונסון, ג'ונטס, יונתנוס, ג'ונס, נגד נועם, אבל ג'וני לוקח את זה, וזה חלק מהלייט נייט גיימינג של ג'וני וגולזה, שני שחקני רנדום נפלאים מהקהילה הומוסקסואלית של סטארקאפ בארץ. וזהו, בוא נסתכל רגע על הגרף. תמיד נחמד לראות הגרף, את המגמות שהיה בזה, רואים את ההתקפה של ג'ונסון, ואז קצת פישולים, אבל בוא נסתכל בשלב הזה, 600 שניות, הרבה יותר אינקאם, כי האינקאם של גולזר, פיום, ירד לקרשים, לאט מטפס, וכמובן באמצעות מיולים גם, עולה, אבל עדיין ממשיך לדוח, בעוד שג'וני, פיום, לשחקים, כאן, גולזר מוריד לג'וני את הגולד אקספנשן. לא בטוח בזה. נראה לי שכן. וזהו. כאן יתרון לגולזר ביחידות, אבל מה עם ריסורסס? זה אחרי הקרבות, אחרי שכל העובדים מתו לו. לא כל כך מומלץ. זה אולי היה בדרופ. לא יודע. לא ברור לי. קיצור, משחק נחמד. ג'וני עם 98 עובדים. שהוא ייצר, זה לא מה שהיה לו 98. זהו, טוב, מקווה שסבלתם. אתם יודעים מה, אני מקווה שסבלתם, ושזה היה משעמם, שזה היה פשוט סבל, המחשב שלכם נתקע, הקסט נשאר, ואתם לא צריכים לצאת, לא משנה מה עשיתם. וזה פשוט הסתכלתי על המחשב, ואמרתם לו, למה? למה אתה משאיר אותי עם זה? אז זה מה שאני מקווה שקרה לכם. זהו, אני אגי, הגבר. וזהו, אולי יהיה עוד איזה קסט, ביי.